שלום, מדבר מוסטפא ותחפקיה וחטטריה מצוות ברבחפי. מה אני יכול לעזור לך, אדוני? אתה רוצה לעבור חברה, יעני? לא, תישאר איתנו בעוד. זה 39.90 שקל חבילה, אתה יכול גלישה 3 ג'יגה בחופשי, לגלוש חופשי בכל הארץ, אתה מתקשר לכל יש לך 12 מדינות שאתה יכול להתקשר לנייח, ואחרי שהתקשרת לנייח, אתה יכול להתקשר לטלפון רגיל, יעני, רק נייח, ו-39.90, יעני. חבילות שלנו ללא הגבלה וללא עניינים, אתה לא מתחייב לכלום, אתה יכול להתנתק מתי שאתה רוצה, יעני. כן. אתה לא מעוניין, אני אעביר אותך לפחטפיה ותקחתיה מצוות ברפחליה. אהלן, אהלן. שלום, העבירו אותך אליי למעתה לקוח בעייתי, יעני. בטח. איזה צוות אתה? אני מהצוות, אתה בחלל לקוח, בסדר. טוב, תקשיב, יש לי חבילה בשבילך 29.90 ללא הגבלה, אתה יכול לגלוש 3 ג'יגה, ואם אתה רוצה לעשות הגבלה ל3 ג'יגה, יותר מ3 ג'יגה, אתה רוצה 10-12 ג'יגה, אתה יכול לשלם כסף בנוסף, יעני. ועכשיו אם אתה רוצה לשלם כסף בנוסף, יעני, אתה יכול לשלם 39 שקל 90, ואתה יכול להביא חבר או חברה. עכשיו, לחול זה רק לנייח. אתה בכל זאת רוצה להתנתק, יעני? טוב. תעבור לפלאפון.